אנחנו נחושים, אנחנו נחושים יותר. אגיד לכם למה. בשביל איראן, סוריה זו הרפתקה רחוקה מהבית, 1,000 קילומטר מהבית, גבול רמת הגולן. בשבילנו זה החיים. אנחנו הרבה יותר נחושים, וחיילים איראנים שבאים לאדמת סוריה ופועלים באדמת סוריה, דמם בראשם. הם מסכנים את חייהם, משלמים בחייהם, וימשיכו ביתר סט. אנחנו לא נוותר ולא נאפשר הקמת בסיס איראני קדמי בסוריה.